אמרתי לארז, מפקד 9900, שהיום כשקמתי בבוקר, הבנתי למה נשארתי בצבא. זה אחד האירועים הכי מרגשים שהייתי בהם. אז זכות גדולה להיות פה, זכות גדולה לדבר איתכם. ואגב, הייתי גם חניך בקריית אונו, ישבתי שם. כן. אז כשאני קצת מתרגש, אז אני כותב, אז אני אגיד לכם כמה מילים. ערב טוב. לכל הסקרנים, כשאני עולה לאוטובוס או נכנסת לכל מקום ציבורי אחר, אני רואה ומרגישה את המבט שלכם, גם כשאני לא מסתכלת. הכל בסדר איתנו. זו דרכנו להביע ולחוות את העולם. גם אתם נראים שונים בעינינו. ערב טוב. חיילים, מפקדים, צוות מקצועי, בני משפחה, מעסיקים, ידידי תוכנית רואים רחוק. אנו מציינים היום עשור להיווסדות תוכנית רואים רחוק, תוכנית מעוררת השראה שהחלה בקיץ 2013. הבנתי את הסיפור של 2012. אחד הרגעים המרגשים היה עם הגעתם של 12 בוגרי הקורס הראשון של רואים רחוק לשערי הקריה. במעמד חגיגי שולבו הלכה למעשה בוגרים על הספקטרום ביחידה צבאית, מבצעית, לאחר הכשרתם כמפענחים מבצעיים ביחידה 9900 שמובילה את התוכנית בצה"ל. בוגרי הקורס הראשון החלו לבצע משימה מבצעית עבור פיקוד הצפון. משימה זו, לפי הערכות הקודמות, הייתה צפויה להימשך כשנת עבודה לכל הפחות. בפועל, צוות החיילים בעבודה מאומצת ומקצועית סיים את המשימה בשלושה חודשים בלבד, תוך עמידה בסטנדרטים הגבוהים ביותר. חיילי התוכנית בחרו להתנדב לשירות משמעותי בתפקידי ליבה בצה"ל, במקצועות פענוח תצלומי אוויר, GIS, תכנות, מידענות, אלקטרוניקה ומתייגים, ב-25 יחידות שונות, וביניהם חיל המודיעין, חיל האוויר, חיל הטכנולוגיה וההחזקה, חיל התקשוב, חיל כללי ומשרד הביטחון. חלק מחיילי רואים רחוק עפו למוקדי ידע והמשיכו בעשייתם הצבאית בשירות קבע, וכאזרחי עובדי צה"ל, וזאת בשל תרומתם הייחודית והמשמעותית ליחידות. שאפו גדול. אז מה היה לנו בעשור האחרון? התגייסו לצה"ל 300 בוגרי התוכנית. כפיים. נבחרו 5 מחיילי התוכנית כמצטייני נשיא המדינה. ביום העצמאות ה-67 למדינת ישראל נבחר דן קורקובסקי, בוגר התוכנית, להדליק משואה בטקס המרכזי בהר הרצל. בשנת 2016 הוזמנו נציגי התוכנית לוועידת איפאק העולמית בוושינגטון. סרטון אודות התוכנית הוקרן מול קהל של למעלה מ-20,000 צופים. זה מקצת הדברים שקרו בעשר שנים האחרונות. אני רוצה להודות למספר גורמים שאפשרו את מימוש התוכנית והצלחתה. מפקדים, קודם כל, בהווה ובעבר, אשר פיקדו על קורסי ההכשרה של החיילים ובהמשך פיקדו ביחידות על חיילי רואים רחוק, תפקיד מאתגר, מתגמל ומספק. צוות מקצועי רואים רחוק, לאורך קורס ההכשרה והשירות הצבאי מלווה את משתתפי התוכנית, צוות מקצועי שמגיע ליחידות באופן קבוע ומספק מענה וליוו לחיילי רואים רחוק, למפקדיהם ולהורים. מעסיקים המאפשרים את ההשמה והליווי המקצועי במקומות העבודה, כיום כ-70 חיילים משוחררים עובדים בכ-20 מהחברות המובילות במשק. ידידי התוכנית, לתוכנית ידידים רבים אשר עזרו ולקחו חלק בהקמתה ובקיימות שלה לאורך השנים, ביניהם נציגי קק"ל אוסטרליה, ג'וינט וקרן עזריאלי ועוד. תודה לקריה האקדמית אונו שגם מארחת אותנו. הקריה היא הבית המקצועי במסגרת בית הספר למקצועות הבריאות, וזהו חלק ממימוש החזון לשינוי פני החברה בישראל.
לסיום, תוכנית רואים רחוק היא דוגמה ומופת באופן שאנחנו כחברה נדרשים להבין, להכיר ולקבל. אני גאה לשרת בצבא ובמדינה שיודעת להבין, להכיר ולקבל את חיילי רואים רחוק. תודה וערב טוב.